ב-3.12.2010, אנחנו בחופש חנוכה. אנחנו נמצאים אצל סבא וסבתא, ואני החלטתי לעשות סרט משלי, החנוכה. אז אני, ליה, מיקה ורומי, לפחות הם, ישירו כל מיני שנים של חנוכה, ואני אצלם. אז זהו, היום בינתיים. קודם כל, נקבל את רומי. אחר כך נקבל את ליה. ואחרונה, אחרונה, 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 חביבה מאוד מאוד מאוד, מיקה. השמח. רומי, את הראשונה. תספרי לנו איזה שיר את אומרת לשיר. נער לי, נער לי. אוקיי, את מוכנה? אחלה, אז תתחילי. נער לי. נער לי, נער לי, נער לי דקיק בחנוכה, נער לי יד לי בחנוכה, נער לי יאיר בחנוכה, שירים השיר בחנוכה, נער לי יאיר בחנוכה, שירים השיר. יפה, יפה, עשי לי זה יפה מאוד. זהו? אחלה. תקראי לליה, טוב? אנחנו עושים קצת הפסקה בין הזמורות המוכשרות שלנו. אנחנו רוצים לראות על הדקת נרות. נמצאים במסדרון ואל בעלי המזם נמצאים במסדרון. זה מערכת החינוך באופן יומי. ליה תדליקי, נועה מדליקה. ליה תעזרי לנו. רגע, אז קודם צריך מתי הוא רואה מסבש בדרך כלל לפעולה? בפיזונים, אוכלת המודל, להוציא תרופות ועולה נעשר מוכן ועולה אמן. כמה כבר סבות היו פה? לא. ויש שם שטחי יערות אסומים בגודל. מה זה משנה? שרפה זה שרפה. בסדר, ברור, אוקיי. סליחה קצרה מדי, מה לעשות? מה? לא משנה, זה חנוכיה של כולם. אבל גם אני רוצה להגיד. תני להם להחזיק לך את היד, נועה. פאקינג שירות העסוקה, בשביל מה צריך אותם? לא עושים כלום.
היום אנחנו מדליקים שש נרות. ראינו אתמול שהורידו איזה תשעה D9ים הגדולים הענקים, אלה שהצבא משתמש בהם. הנה, גם לי הימני. אצל מי עכשיו את לי השערה? נו, לי את השירי. וימלל גורת ישראל אותנים. די, למה את עושה לה? אמרו למעלה, אני מבלות אין ריזל, בסדר, אני יכולה לאכול את כולם.
עמדו עלינו. למה את כזה? למה אתה לוקח לו? שמי זה הירוק? מי הירוק? לך? תפו לי, אמא שלי. אני רוצה לשתות. יש לך כשזה נהיה. אני רוצה, לא אוכלת, אתה מסגור. לא, אני רוצה. אבא זה לא שלי. מה שלך? אני רוצה לשתות. שלי. מה? את רוצה עוד את זה או עוד מיטה? את רוצה עוד איזה מניעה? כן, אז... לא, את רוצה עוד סוכניה? כן, סבא שיתן לך סוכניה בלי זה. בלי דיבה. מיטה! הם לא יעשו את זה בגורם. לא.